היום, מספר. מה? מספר ענק. זה משהו שאנחנו לא מכירים. זה פעם ראשונה שאתה, רק בשביל השם אני יכול לחזור. כן, כן, כן. פה בארץ ישראל הוא מיליון. זה כמו שראיתי אתמול פעם, התחלתי לראות את הסיום של ציפי דוד. לא, נתון שחזרה שם, 100,000 יהודים בירושלים מתוך 600,000. ועוד רצו לבנן את זה ולוותר את זה, כאילו, 100,000 יהודים בירושלים, זה לא... כן, כן. כמה? 100,000 יהודים בירושלים ב-48. מתוך 600,000 בכל הארץ, לא באתי. מתוך 600,000. ואמרו וחישבו שבאמת מנת המזון שם הייתה לפעמים פחות מגטאות לפעמים. היה מישהו עושה תחקיר, מישהו בינלאומי, לא? בגלל זה נפטרו כל כך הרבה. נפטרו המון, אגב, ואחד מי שעוקב בקבוצה, שלחתי תמונה של הרב אריה לוין, שהוא שקע שתי בנות במלחמת העולם הראשונה בירושלים. כתבתי, זה לא מנע ממנו להמשיך בחסד שהוא היה עושה, אבל חשוב לי להגיד ש... שאומרים לו, מה, האמת הוא מרעב? אז זה, כבר התשובה היא... התשובה היא כן. סוף כן. אמהות יהודיות שכבו עם קצינים טורקים כדי שיהיה כסף לקנות חלב. לצערי זנות גם הייתה, גם בעצם משפחות אורתודוקסיות. זה לא זנות, זה כוח מציאות. נכון. זנות זה משהו. כוח הישרדות. וגם היה הרבה מחלות בכל התקופות שלא ידעו לרפות אותם. זה מה שבאתי להגיד, שאפשר להגיד מרעב, אפשר גם להגיד גם אולי לא מתה ספציפית כמו מרעב, דווקא מהרעב, אלא הרעב החליש אותה, היא חטפה מחלה ומתה. אז זה שתי ילדות של רב אריה לוין, אחת מה-11 11 וגם בתקופות גם בתקופות עוד אחרי זה, זה עוד היה מספיק. נכון, אתה צודק. אתה רואה בבתי עלמין הוותיקים, אתה רואה שם כל מיני... בהחלט. בהקשר של האזור שלנו, חשוב לי להגיד, היינו בצרידה ודיברנו על הקרבות של דיר בלוט, של רפט. מה שהיה פה במרחב הזה, בחלק, בוא נגיד ככה, המזרחי של הירקון, מתקשר לנו עם הקרבות של קרב, השוויתי את אחד הקרבות לקרב באבן העזר, בתנ"ך בתקופת שמואל, הקרב בדיר רפט, דיר בלוט. אז באותה תקופה היה גם כאן, כלומר, אנחנו מדברים על מרחב שהוא... אנחנו מדברים על המרחב שהוא גיאוגרפי די דומה. יש עוד משהו שהוא מאוד מאוד מעניין, שזה החלק המערבי של הירקון, באזור תל אביב של היום, שזה מה שנקרא צליחת הירקון. צליחת הירקון, בסדר? צליחת הירקון היא פחות קשורה. ולמה? כי זה היה ב-1917. כשאנחנו מדברים על הקרבות של מזרח הירקון, מתקשר למגדל צדק, לאזור ראש העין, זה קשור לקרבות שדיברנו עליהן בשומרון. צליחת הירקון, שיש גם אנדרטה, ואנחנו נראה את זה בסיום שלנו בחלק המערבי של הירקון. שוב אני אומר, סיפור אחר, זה נמצא בחלק המערבי, נגיע לשם, נראה את האנדרטה של הלוחמים שנפלו בצליחת הירקון. יש שלוש מקומות. נכון, היה, נכון, שתיים. שלוש. היו פעמיים. לא, אבל יש שלושה אבנים. שתי צליחות. בסדר, יש שלושה אבנים, יש אבן אחת שם ליד רידינג. אתה מדבר על האנדרטאות. כן. העיגול הזה, העיגול הזה. כן, נכון. אני אומר, יש אחד ליד רידינג, יש אחד באיזשהו מקום בדרך שאני לא זוכר את המקום הזה, ויש עוד מקום שלישי שזה, איך אומרים, ליד האצטדיון כדורגל. כן, נכון. רמת גן. האזור שלו, נכון. אבל צליחות, הצליחות עצמם היו שתיים. צליחות. צליחות היו שתיים. אחת ראשונה שנכשלה, כלומר, הטורקים למעשה השיגו את הבריטים שהיו צריכים לסגת אחורה. וצליחה אחת שכן הצליחה. ועוד נושא שיש פה שהוא מאוד מאוד מעניין, ואנחנו מתחילים ללכת. לפני שנתחיל ללכת אני רק אגיד, הרבה פעמים חושבים ירקון, זה סבבה וזה כיף, זה מסלול ארוך, בסדר? אני מזהיר, מסלול ארוך, מסלול קצת יכול אפילו להיות מתיש קצת, אבל מסלול יפה ואתגרי וכיפי, ושווה וכולם יעברו אותו, בסדר? כולם יעברו אותו, אני רק במסלול לא פשוט, 11 קילומטר. עוד נושא... איפה אתה אמור לגמור היום? בבית העלמין ירקון. בית העלמין ירקון. מקווה שלא נשאיר שם כמה. עוד דבר נוסף, שהוא קשור לאזור, שהוא באותה תקופה, אהלן, מה נשמע? הוא באותה תקופה,
הוא חולה של אותה תקופה, הוא מתחיל לפני, כמובן לפני מלחמה, זה הנושא של ההתיישבות, של היציאה מהחומות, שבסוף המאה ה-19 מתקשר לתלמידי הגרא, שהיו בונים שכונות בירושלים, ויצאו גם מחומות ירושלים ובנו מושבות בארץ ישראל. וכשלוקחים את הנושא של המושבות ומדברים על עלייה ראשונה, אני חושב שקצת חוטאים לתלמידי הגרא, שהיו אבן דרך מאוד מאוד מאוד, מאוד משמעותית בבנייה של, שוב, אני אומר, מחוץ לחומות וההתיישבות החקלאית מחוץ לגטאות היהודיות בחברון, ירושלים, טבריה וצפת. מה קשור לחטא הראשונה? מה? זה קשור לזה שהמלחמה, קשור למלחמת העולם הראשונה, כי קודם כל מי שמכיר את הספר היפה מאוד, שאני חושב שמבטא בצורה הכי יפה את הקשר של המושבות למלחמת העולם הראשונה, שביל קליפות התפוזים, ושמראה איך בעצם כל תושבי תל אביב שגורשו מתל אביב, חלקם אמרנו היגרו למצרים ושם בנו את הגדוד הראשון, גדוד נהגי הפקדות, וחלקם הוגלו למשבות. ואם דיברת אברהם על מי שמת מרעה ומחלות, אז אתה רואה בקברים, בבתי הקברות של בחדרה, בראשון בזיכון יעקב, נכון? אתה רואה את הקברים של הרבה קברים, אגב, של ילדים בני תל אביב ש הגיעו למושבות ושם מתו מרעב ומחלות. ובהקשר הזה של הוא ממש מתאר איך הוא חי בפתח תקווה כילד מגורש, וסבתא שלו מפחדת שהצבא הטורקי יגייס אותו ושולחת אותו לתל אביב, וממש בדרך שאנחנו הולכים לעשות הולך מפתח תקווה ושומעים את ההפגזות של החיילים הטורקים ומגיע לתל אביב, יש לו את התיאורים שלה, שפוגש שם את החיילים האוסטרליים. כלומר, יש איזשהו קשר. שוב, המושבות התחילו בסוף המאה ה-19, כבר 881, אבל כשאנחנו מגיעים למלחמה, יש כבר מושבות, והמושבות קולטות את תושבי תל אביב. בסדר? כן, מושבות הם נתינים אוטונמיים. אוטמנים. נכון. התל אביב הגיעו כבר... נכון, רובם רוסים. והייתה באמת התלבטות אם להתאמן או לא. אגב, דבר מאוד מאוד מעניין בהקשר הזה, תלמידים מגימנסיה הרצליה, הרבה מאוד בחברות התגייסו לצבא הטורקי. היה שלב במלחמה שהרבה מאוד מהם ערקו. ולמה? היה מצב הצבא הטורקי, המצב הנוראי שהיה שם. ואם דיברנו שוב על הרוגים, אז רוב הרוגים בצבא הטורקי היו דווקא ממחלות ולא מ... הרבה יותר מתו ממחלות מאשר בקרב, ובשלבים המאוחרים יותר של המלחמה, הרבה מאוד מהם ערקו ועברו מהצד הטורקי, עברו את הקווים ועברו לצד הבריטי. אגב, סיפור מאוד מאוד יפה, אולי נספר אותו באחד הסיורים, על ברוך קטינקה, שהיה זה שהמהנדס שהנדס את הרכבות, והיה חייל בצבא הטורקי עד שהוא ערק. או אפשר לדבר על משה שרת, למרות שמשה שרת בשביל שם הוא מתאר שהוא נשאר לבד, כלומר כל החברים שלו ערקו מהצבא הטורקי והוא נשאר לוחם לבד. אגב, הוא סיים סיפור מאוד מאוד מעניין, זה ככה אנקדוטה ונצא, כי יש כבר הרבה דברים לספר. משה שרת נשאר עד יום האחרון של המלחמה כקצין בצבא הטורקי, עם כל הסבל, עם כל הנוראיות שהיה שם. באיזה גזרה יודעים? כן, הוא היה בגזרה הצפונית בסוף המלחמה. הוא היה בדמשק. היה בדמשק בסוף המלחמה, וכשהבריטים כובשים שם את המקום, אז הם גם נוקמים. בסדר, יש גם נקמה, יש גם, כלומר, לוקחים בשבי, גם מורגים את מי שצריך, ואז מגיעים למפקדה של משה שרת. המזל של משה שרת, שכשהוא נכנס, כלומר, כשנכנס לשם קצין בריטי, אז לידו היה חייל בריטי ישראלי, והוא מצביע על שרת ואומר, זה ציוני. מבחינת הבריטים, ציוני זה
לטובתם, ולוקחים אותו לחקירה, ובחקירה אומרים לו, לא, אין בעיה, אנחנו לא נעשה לך שום דבר, אבל תספר הכל. ואז משה שרת, שהיה אדם מאוד נאמן, מאוד גאה, אמר להם, אני הייתי קצין בכל המלחמה בצבא הטורקי, אני אשתף איתכם פעולה, אבל אני לא אגלה את הסוד, כלומר, מה שעברתי והסודות של הצבא הטורקי, איך אומרים? אני חושב שגם אצלכם הצבא הבריטי, זה מה שהייתם מצפים מהחיילים שלכם, זה מה שהייתם מצפים מהקצינים שלכם, וזה גם מה שהייתם מצפים מעצמך, כך אומר אותו משה שרת לחוקר, והחוקר מעריך אותו על כך ומשחרר אותו. זה כך מסיים משה שרת את המלחמה כקצין בצבא הטורקי. כמה יהודים שרתו בצבא הטורקי בסוף? לא מעט. מדובר על כמה עשרות אלפים. עשרות אלפים. הם הכריחו אותם. הם גם לקחו חבר'ה לפגיעות עבודה. היו חבר'ה, אני רק אענה ואני אצא, סליחה. היו חבר'ה שהכריחו, היו הרבה שהתגייסו... העריקים תלו אותם, כאילו שהיה עריקים. רגע, שנייה, נכון. אבל היו הרבה שהתגייסו מרצון, כמו שאמרת לך, גימנסיה הרצליה הצטרפו קבוצות שלמות של אנשים, היו כאלה שראו בעצמם נתינים טורקים, ראו לצורך ככה אנחנו נהיה בצבא הטורקי. אני אגיד לכם יותר מזה, כמו שהיו גדודים עבריים, עכשיו אגלה לכם סוד, ניסו גם להקים גדודים עבריים בצבא הטורקי. הטורקים לא הסכים. אבל היה ניסיון להקים צבא לוחם גדוד עברי, בצבא הטורקי, זה גם כן היה. אז אתה אומר עשרות אלפים? עשרות אלפים, כן. חברים יצאנו לדרך. ואמר לזה... משהו קטן מהסיפור של המושבות, מושבות העלייה הראשונה. אספר לכם סיפור, לפני כמה שנים, יצאתי עם תושבי ראש פינה לטיול, גמלאי ראש פינה. ואני הולך איתם, ואומר להם שפתח תקווה יהיה מושבות, היא המושבה הראשונה של העלייה הראשונה. באותו רגע עצרו את האוטובוס, אמרו לי, יצא מהאוטובוס, שלום, גמלאי ראש פינה. אנחנו המושבה הראשונה. כל אחת, זה האמא שלי, זה אבא שלי. טוב. קראו את ג'אוני של שולמית לפיד. ראשון לציון זה הראשון. עמד ראשון לציון, יצאתי עם גמלאי ראשון לציון, כמה חודשי, כמה שנתיים אחרי. אני יוצא איתם, אני אומר להם, ראש פינה. שהמושבה הראשונה, של העלייה הראשונה שהוקמה, היא ראש פינה, הייתי בסיור שעבר, ואמרו לי. אז אמרו לך, לא אוטובוס. אמרו לאוטובוס לעצור, ואומרים מדריך אחר. ומי קיבל הסיפור עם הדגל, אם זה נס ציון או ראשון לציון. מי ייצב את הדגל? ייצב. דגל ישראל. ואז הגעתי לפתח תקווה, אמרתי להם ראשון לציון, אמרו לי בראשון לציון, אותו דבר. והלכתי חזרה. בדיה. מזכרת בדיה. ומה עם חדרה? דרך עתיד, פעם מה תשאל באוטובוס, מה המושבה הראשונה? מה שיגידו... מה שתחליטו. אז זה לא קרה באמת, אבל זה של ה... אבל ניסיתי לברר, באמת... אתה יודע אבל מי מצליח להיות רופא? לא שואלים על רפואה, שואלים מה השכיחות של המחלה. מה השכיחות של... אתה מבין? אל תשאל את השאלות המיותרות. בדיוק. אז באמת, מה הסיפור? מה... יש לנו שלוש מושבות. יש לנו ציון ראש פינה. ופתח תקווה, נכון? כל אחת, הם המושבות. כל אחת רוצה את הראשונה. אז ראיתי באמת מה הסיפור, מי ראשון. אז אני אסביר לכם. בגדול, באמת, אמר פה עמית גיוני, ג'אוני, אדמות ג'אוני, זה אנשי היישוב הישן, שיצאו מצפת, התיישבו שם, עם הסיפור של שולמית לפיד שאתם מכירים, ולאט לאט עם הקושי הם עזבו, שרה משפחה אחת, וכשהגיעו כבר ממזרח אירופה, מרומניה, יהודים... עם הסירות, עם הסירות. מה? עם הסירות, שהיו בטוחים שהולכים להיות שם נערות. כן. אז כבר פתח תקווה... כשהם הגיעו כבר פתח תקווה, ב-81, כשהם הגיעו פתח תקווה וראשון כבר היו. אבל מלכתחילה... 1981. 1881. זה ראש פינה.
יום עשה פה עם פתח תקווה שהם עלו, ואז הם עלו בכיוון אחרי בית יהוד. כן, כן, זה מה ש... ואז בתפר הזה נכנס לך ראשון לציון. נכון, בדיוק, בדיוק. מה? ראשון זה 1882. נכון, אבל כשהם כאן, כשהם התיישבו, הם באמת אנשי עלייה ראשונה. באמת אנשים שהגיעו ממזרח אירופה. כשהם התיישבו, אז ראש פינה הייתה עוד עם אנשי היישוב הישן שעוזבים. ופתח תקווה, שקמה אמנם לפניהם פה, כמעט על גדות הירקון, דרום לבס, אבל הם עברו ליריחו. טוב, הם התחילו, חיפשו ביריחו, וכשהגיעו לפה... מבואות יריחו, איפה שהחווה, איפה שסיימנו באוג'ה את המסלול. הם חיפשו שם, חיפשו, ועברו... והם הסולטן עם המחירה, זה כמעט הגיע, אבל הם הגיעו, לא, הם הגיעו לפה, אבל... לא הצליחו להיאחז, היו צריכים לסגת אחורה לחובה באיפה שיהודי כאילו. יהודיה, ואז כשהם יעלו לפתח, כשהגיעו לפתח תקווה, אז ראשון לציון כבר זה. אז עכשיו אתם תחליטו מי מושבת עלייה הראשונה הראשונה, אבל... מסבך את העסק, כאילו. כן, אז זה עם המושבה. מה המושבה הראשונה של היישוב הישן, ומה המושבה של עלייה הראשונה, ואתה חבר את גדרה, איפה הבילויים היו, אתה בכלל... איפה הבילויים בכל הזה. אז יש לנו את הראשון, את ראשון לציון, שנקרא את ראשון לציון, ראשון לציון עם נינם, ופתח תקווה, פתח תקווה עם המושבות, וראש פינה הייתה לראש פינה שאנחנו קוראים בעליל. אבל בראש פינה, לפני כן היה צפת, כאילו, זה עוד לפני. צפת אבילון. צפת הייתה תמיד, לא? צפת יצאו יהודים, צפת יצאו יהודים שמעשו בכספי החלוקה, בסדר? עם אידיאולוגיה של משפחת אירופ. זה לא הייתה אז? עם אידיאולוגיה של... הייתה. אנחנו מדברים על מושבות, לא על ערים היו. צפת וירושלים היו. היו, כן. אבל יציאה להתיישבות חקלאית זה היה דבר חדש. אגב, היו עוד מושבות, היו עוד מושבות שקמו על ידי היישוב הישן, כמו מוצא וכמו... מה? כמו מוצא. מוצא. וכמו כפר זיתים וכמו... היו, בסדר. היישוב הישן עולי אגרה. מה? תלמידי, גם תלמידי אגרה, אבל לא רק תלמידי אגרה. משפחת בק, נכון, הרב ישראל בק ובנו ניסן בק. כלומר, היה התיישבות חלוצית. כפר זיתים אתה מדבר, אלא? בין צפת לכפר זיתים. כפר זיתים, גם כן יהודים של היישוב הישן. בין צפת לבין מירון. לבין מירון, בסדר. ומירון היה גם התיישבות של הרבי ישראל בק על הער עצמו. אחרי זה הוא עבר לחורבת בק? לא, חורבת בק זה. לא, חורבת בק, הכוונה היא לג'רמק במירון. אה, אוקיי. זה שם הוא היה גר. כן. שם הוא היה גר, שם הוא גם התפיס. נכון, היה שם את הפסוק. אחרי זה בנו ניסן בק עם החסידים שבנה את תפארת ישראל בירושלים. אבל זה ככה אנחנו קצת גולשים. ולמה אני מספר את כל זה? כי אנחנו הולכים לאוכל ירקון. שלחתי לכם תמונה, אנחנו שמתם לב, קבוצה של קבוצה פחות מפורסמת. המשפחה ששלחתי היא המשפחה האחרונה של הקבוצה, קבוצה של כמה עשרות משפחות. קראו להם ירושלים, כי הגיעו מירושלים. ב-1800, סוף שנות ה-70 של 1870 ו-78 פחות או יותר. קבוצה, כמובן, הירושלמים, כמובן, כינו אותם הירקונים, הם התיישבו על גדות הירקון. על גדות הירקון התיישבו כמה עשרות משפחות מירושלים. אנחנו נראה את המקום. כבר הייתה פה התיישבות. לא רק אנשי העלייה הראשונה של פתח תקווה, היה פה גם אנשי היישוב הישן שהתיישבו על גדות הירקון. אבל כמו שאתם יודעים, מי שמתיישב על גדות הירקון, מה סבירות גדולה שהיה לו? מה? נפלוס. כן, נפלוס, החולרה, המלאריה וכל זה. ובאמת, בגלל היתושים שכמו זה, שכמו מחלות. מעבר לזה, סכסוכים, אתה יודע שלא מצליח, הגידולים שלהם לא הצליחו. הם היו בטוחים, המים והגדות הירקון, הדברים לא הצליחו. סכסוכים עם אנשי פתח תקווה, אנשי המושבה, נכון? יהודים זה, איך אומרים? אם לא היה סכסוכים, היה אפשר לחשוד ביהדות. יהודים, אלה גרים פה, אלה גרים שם. שני יהודים שלושה בתים. כן, עניינים כאלה ואחרים. כשראינו את המשפחה האחרונה, הראיתי לכם תמונה של המשפחה האחרונה, שלמרות שכל החברים עזבו, נשארו פה על גדות הירקון, באיזשהו שלב עברו והצטרפו לאנשי פתח תקווה.
והיום שני רחובות על שמם של המשפחה הזאת בפתח תקווה. שתי רחובות. איזה? מה? רחוב אחד נקרא רחוב אלתר. אלתר? כן, אלתר. זה שם... אלתר מיהוד? אלתר? מה? אלתר מיהוד? אלתר, הוא אבי המשפחה. הוא אבי משפחה. והשנייה, והשנייה זה על שם המשפחה עצמה, אני אגיד לכם, שנייה. כן, אבל קוראו לו אלתר, זה על שמו, ורחוב שני זה וינקלר, וינקלר זה שם המשפחה. זה שתי רחובות בפתח תקווה על שמם של אותם מתיישבים, אותם ירקונים, המכונים ירקונים, שישבו על גדות הנחל. דווקא אחד זה במרכז העיר והשני בכלל קרוב לאיפה? יותר לכיוון השכונה שליד... מול בלינסון פחות או יותר. מול בלינסון. אז זה אנשי הירקונים. אני מזכיר את בית הבטון, בסדר? בית משאבות מהתקופה הבריטית. חשוב לי להגיד שהבריטים שאבו מים לירושלים פה במקורות הירקון. היה פה פעילות בריטית במרחב הזה. וכמו שראינו כשהיינו בנווה צוף, המון המון שרידים בריטים, אז יש גם כאן. גם בגלל שהמקום הזה הוא מקור מים מצוין, אבל גם אני חושב על עוד משהו שהוא מאוד מאוד מעניין. כמו שאני, אמרתי את זה בנווה, שהיינו בנווה צוף, אני מסיים עם תלם. כמו שאני, כשהייתי בצבא, נלחמתי על פיתות סוריות, זה מה שהכרתי בתור שריונר, פיתות סוריות, כי נלחמתי על מה שהיה במלחמת יום כיפור. כך אני מאמין שהבריטים, מנדט הבריטי פה בארץ, האזור שבו הוא תפעל, ובטח במרד הערבי הגדול 36-39, אלו המקומות שבהם הוא זכר ממלחמת העולם הראשונה, ולכן סתנו בקו ההוג'ות, למרות שהמלחמה נגמרה ב-1900 וכמה? 18. עדיין אתה רואה בשנות ה-30 ואפילו בשנות ה-40 פעילות בריטית באזורים של קווים מהתקופה של מלחמת העולם הראשונה. בטח שזה מתקשר עם מלחמה, כי אם אז האזורים האלה היו אסטרטגיים והיה שם מוצבים, אז גם היום. אז גם היום אלה מקומות אסטרטגיים ומקומות חשובים. יש פה איזושהי המשכיות. יש גם במקורות הירקון בצד השני, יש שם איזה מבנה ש... מבנה משאבות מאוד מאוד גדול, כן. שממנו שאבו את המים לירושלים. מקום מהירקון. מה, מהירקון שאבו מים לירושלים? במקום שאבו מים, הבריטים שאבו מים לירושלים, כן. כן. והירקון היה נקי אז? קודם כל האזור הזה של הירקון הוא נקי. האזור הזה הוא נקי. מדינת ישראל ב-1950, מדינת ישראל בשנות ה-50 שאבה מים מפה, מראש רסל עין, ראש העין, לנגב. תושבי הנגב שתו ממים מהירקון. בסדר? בואו נמשיך. בעצם עד שפר של נחל שילה זה נקי. אפילו את השפר... רגע, בשורה יש... מה? לא, אז הוא אמר, אני אשלח להם גם, אתה יודע. מנחל קנה ועד לשבע תחנות כבר פחות אפשר להתרחץ, ובחלק השלישי משבע תחנות ועד לים התיכון, 4 קילומטרים האחרונים כבר ים נכנס לתוך הנחל. זה בכלל לא... הנופרים, פתח הצהוב ופורח. ראיתם אנשים מתרחפים, זה עדיין לא, איך אומרים, לא שותים מהנחל הזה, בסדר? לא שותים. זה לא אהודה. לא. אבל אנשים מתרחצים ונהנים. הנחל הזה מנקז המון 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 מים מנחל קנה בצפון, פה את מדרשת שומרון, נחל קנה בשבילם זה ה, נכון? אחד המסלולים. נחל שילה, היינו בו, היינו בנחל שילה לאורך באמת הסיורים שלנו. הנחלים בהרי ירושלים, חלק מנחלי הרי ירושלים גם כן. מה? נחל שורק, נחל איילון. לא, השורק לא, אבל מה ש... נחל דלבים. דלבים למשל, יכול להיות. אבל גם באזור שמעלה החמישה... דלבים נשפך לנטוף ונטוף נשפך לירקון. נכון, נכון. דלבים... לא, לא. דלבים נשפך לאיילון.
לילון, נכון. לילון, כן, נכון, כן, זה, כן. לילון, כן. כן, אבל גם באזור שלנו, כלומר גם באזור שלנו, שלנו למה שלי, יש עם פלגים לנחל שילה. ונטוף, ונטוף נפתוח לירקון? נטוף. או נטוף לשילה ושילה לירקון. אבל הבנתי שהסורת לא נשתפה? נטוף לא, נטוף גם לירקון. נטוף, דלבים ונטוף זה לירקון. אבל נחל שילה זה לירקון. נחל שילה זה לירקון. נחל קנו זה לירקון. כלומר, הירקון באמת אוסף, יש לי כאן מניפה שאוספת המון המון מים מנחלי השומרון. ובנוסף הוא מקבל חיזוק. מאוד משמעותי פה בראש המעיין, חסר עין, בסדר ראש העין, שיש שם מעל ל-100 נביעות, שהנביעות האלה נשאבות היום, זה נביעות שבעצם מה שנקרא אקוויפר ההר, שם פורץ מה שנקרא ראש המעיין, חסר עין, ראש העין, ראש המעיין, מעיין של מים שמגיעים מאקוויפר ההר, פורצים החוצה ומתחיל הנחל, נחל ירקון. מה? מבצע אטלס? הירקון מזרימתו, סכר ה-40, אחרי שעברנו גם את בית לאה, מים זורמים. מוצאים הרבה מאוד תחנות קמח בארץ ישראל, וכאן אתה רואה שממש כאילו נטשו אותם לפני כמה שנים. בטח הבית הזה, אומנם הוא עבר קצת שחזור, אפשר לראות את החלק העליון ששוחזר, אבל אתה רואה את הבית ואתה אומר, גרו פה, כלומר גרו פה לפני כמה עשרות שנים, זה לא 100 שנה, אבל גרו פה. ובאמת משפחת רבת, אתה יודע איך פה? עד המאה ה-20 ותפעלה את התחנת קמח. אז אנחנו פוגשים את זה הרבה והרבה נחלים בארץ, בטח בנחלים שנשפכים לעם התיכון, ולכן אני רוצה שנייה לעשות איזשהו סדר. בריף. איך, מה הסיפור באמת של האדמות בארץ ישראל סביב הקנייה שלנו, כי אלו אדמות שהרי נקנו ולכן הייתה פה אפשרות של התיישבות, וזה מאוד מאוד מאוד, מאוד מעניין. אז שנייה, אני עושה, באמת הולך קצת אחורה ל-1840, שבעצם מוחמד עלי כובש את ארץ ישראל מידי הטורקים, במשך סך הכל שלט פה 10 שנים, משהו כזה, לא יותר. הגיע ממצרים. אגב, הצאצאים שלו היו מלכים עד תקופתו של פרוק, שנלחם איתנו בקשה, בסדר? זה ככה, שם נגמרה. אם אני אומר, בבלבל לא, לא, הוא צאצא למוחמד עלי, הוא צאצא למשפחה הזאת. אם הוא ממלוקי, יכול להיות, אני לא יודע. ממלוקי, זה חטפו אותם מהקווקז, זאת אומרת. כן, כן. יש לו את התעוזה כלוחם. כן, מעניין. זה לא הכרתי, אבל מוחמד עלי, בדואי שמגיע וכובש את ארץ ישראל, הבריטים והצרפתים מגרשים... איזה שנה אנחנו מדברים? 1840. בסדר? הבריטים והצרפתים עוזרים לטורקים, אחרי 10 שנים מגרשים אותו מפה ונותנים לו את התואר מלך במצרים, וגם שצאצאיו יהיו מלכים, ופרוק היה צאצא של המשפחה הזאת. הוא הפסיד בית השח והדבר הזה גרם למרד הקצינים, אבל זה סיפור אחר. אבל למה זה לענייננו, איך זה קשור לענייננו? זה קשור לענייננו כי זה פעם ראשונה שעושים איזשהו סדר בארץ ישראל ומסדירים גם את נושא האנשים וגם את נושא הקרקעות. עכשיו, רוב הפלאחים שחיים בארץ ישראל, ואפשר לראות מתיאורי נשיאים, אין פה הרבה אנשים שחיים פה בארץ, והפלאחים היו מאוד מאוד פרימיטיביים והיה להם חלקות קטנות. והדבר
הכי גרוע מבחינתם היה, הכי הכי גרוע מבחינתם היה, להירשם, להתמסד ולהירשם. כלומר, קודם כל, בתפיסה של הפלאח, הכי גרוע זה להירשם. למה זה אומר שאני צריך לשלם מיסים? והדבר השני שהוא יכול להיות בשבילי גרוע זה, דיברו על זה פה שגייסו, גייסו אותו, גייסו אותי, לא רוצה להיות רשום. ואז המון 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 פלאחים כאלה קטנים פנו לאנשים עשירים מאוד, שמן הסתם הם עשירים גם מחוברים לשלטונות, ואמרו להם, בוא, אתה, כלומר, האדמה הזאת תהיה רשומה שמך, ואני אמשיך, ואני אמשיך לאבד אותה והכל טוב. מבחינת העשירים הגדולים, זה לא אכפת להם, כלומר. הם משלמים מיסים, אז... מה? אז הוא ישלם לו איזה משהו אולי, אבל זה לא כמו להיות רשום אצל שלטון. אתה מבין את ההבדל? יש איזה אחד עשיר, האדמה תהיה רשומה על שמו, ואני אמשיך לאבד את חלקת האלוקים הקטנה שלי, כמו שעשיתי עד היום. אבל לא להיות רשום אצל השלטונות. זה בעייתי. ובעצם נוצר מצב בארץ ישראל בשנות ה-40 של המאה ה-19, שבעצם כל האדמות רשומות על משפחות מאוד מאוד עשירות, והפלאחים הקטנים בעצם מנוהלים, והם לא יודעים שהם מנוהלים. מבחינתם, כל אחד בחלקת האלוקים הקטנה שלו. ולכן, כשבאמת אנחנו הגענו, ראשית הציונות, אנחנו הגענו לארץ ישראל, היה לנו מאוד קל, לקנות אדמות בארץ ישראל לא היה דבר קל, אבל כשכבר קנינו, זה היה אם תשימו לב שטחים מאוד גדולים ונרחבים. אם זה יהושע חנקין בעמק ישראל, בעמק חרוד, באזור גבעת אולגה. אם זה... רוטשילד, בסדר? שקנה אדמות. היו גם קטנים יותר, הולצמן ודמויות אחרות שקנו אדמות בארץ ישראל, אבל בעצם קנו עשרות אלפי דונמים מאנשים מאוד מאוד עשירים, כמו משפחת סורסוק, משפחת חוסייני, משפחת כל מיני זיתוני, כל מיני עשירים כאלה. קנו מהם אדמות באמת בכל מיני תיווכים. אגב, אני אוסיף עוד משהו קטן לתקופה הזאת. הרבה פעמים מי שעזר בתיווכים האלה היו יהודים ספרדים שאיך אומרים, קצת יצאו מהקנון. כלומר, יהודים ספרדים שעזרו להם בקניית האדמות, שהכירו את השפה, הכירו את המנטליות, אבל למעשה הקנייה הייתה מערבים מאוד מאוד עשירים. אפשר להגיד על בסיס חשבון האדמות הקטנות של הפלאחים הקטנים. ולמה הדבר הזה הוא כל כך משמעותי? כי כשחדרה עלתה לקרקע, או כשאדמות אומבלבס נקנו והתיישבו אנשי אם המושבות, או בראשון לציון, או בטח בחדרה, או בראש פינה, אז הפלאחים הקטנים בעצם לא ידעו שהאדמה שלהם נמכרה. אתם מבינים מה קורה פה? כלומר, הם לא מבינים את זה שאותו עשיר שמכול אותה, שעשו איתו סוג של עסקה, סוג של קומבינה, אותו עשיר בעצם מכר אותם, ומגיעים המתיישבים, והדבר הזה יוצר המון חילוקי דעות וחוסר הבנה, בעיקר סביב באמת הפלחה וסביב נקודות המים, ואנחנו מכירים את זה מכל מיני סכסוכים מקומיים כאלה בין היהודים שמתיישבים לבין אותם אנשים שמכרו את האדמות שלהם. ואתה רואה ככה שרידים בארץ ישראל למקומיים האלה שהשתמשו באדמה. אז לצורך העניין, המשפחה שהייתה חיה כאן, משפחת אבו רבח, שוב אני אומר, היה פה פלאחים, היו פה כאלה שגם ידעו להשתמש, בטח במקומות של מים, להשתמש במים ובזרימה כדי לטייל אותם לאגם, לאגם את המים, ראינו את זה פה שמאוד מאוד יפה שהיינו מעל הגשר. אתה מטייל אותם לאגם, ואת האגם הזה אתה בעצם יוצר בו משפחים. המשפחים האלה יוצרים תנועה של תנועה של של שבשבת, של מה שאנחנו קוראים, אנחנו מכירים, אבל זה מאוד מאוד אקטואלי, השבשבות ברמת הגולן, אבל זה מפעיל איזשהו גלגל שמפעיל מטחינה,
כמובן שאם כבר הגמת, ואם עשית אגם ואם עשית משפח, אז אתה לא עושה משפח אחד, אתה עושה כמה משפחים, ולכן יש 7 תחנות, 10 תחנות, ככה אנחנו מכנים את זה, כי בעצם יש לך 7, 8, 10 מעגלים כאלה שמתגלגלים ומפעילים את אבן הריחיים, ואבן הריחיים הזאת תוכנת. הדבר הזה הוא לא ביתי מקומי רק בשבילי, אלא כנראה שזה נותן שירות למספר פלחים. כלומר, אם אני חי במקום שיש בו כמה עשרות פלחים, הם מגיעים אליי עם החיטה שלהם. חיטה זה דבר מאוד... מה? או, הנה, מצוין. תודה רבה. מה? אתה צבוע עדיין? אוקיי, אז הנה הם ממש מראים לנו... בסוף תמונה של 7 תחנות. אוקיי, אז הנה ממש מראים לנו פה המגלש. בסדר, המגלש שנוצר. המגלש הזה יוצר לחץ. שמפעיל את השבשבת, מפעיל את, את הגלגל, הגלגל מפעיל מוט, המוט הזה מחובר לאבן שהיא אבן רוכבת, מה שנקרא רכב, מתחת אבן שכב שהיא לקובעת, בסדר? אתה מכניס, הנה ממש מראים פה את המשפך, איך אתה מכניס במשפך את החיטים, המטחנה, מזל טוב, מזל טוב, המטחנה טוחנת את ה... בסדר, תוכנת את החיטים, והדבר הזה הוא מפעל ייצור שמשמש את הפלחים האזוריים. כלומר, הבן אדם פה מפעיל בעצם איזשהו מפעל, והוא מתפרנס מאותם אנשים שבאים. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה שיש איזשהו תשלום עבור התחינה, אפשרות שיותר מאפיינת את האזור ואת אנשי המקום. אחוזים. זה אחוזים. כאילו, באת עם סק, חלק מהרקמח נשאר אצלי, וככה אני מפרנס את בני ביתי. זה יותר מאפיין שוב את הפלחים הפשוטים, שזה זה, זה פחות או יותר הסגנון שלהם. אנחנו מוצאים גם על הירקון, גם בנחל קנה, גם בנחל נטוף, גם בנחל דלבים, דילב. אנחנו מוצאים המון המון מפעלים כאלה בארץ ישראל, גם בצפון, גם בהמון המון המון מקומות. מים זורמים, תודה לנתנאל. מים זורמים זה אפשרות לעשות מגלשים כאלה וליצור איזשהו מפעל כזה. מי שהפעיל את המפעל מן הסתם היה לו קצת יותר יכולות כלכליות מבן אדם פלח רגיל שהיה חי פה. מתיאורי נושאים, וקראתי עכשיו את הספר של מרק טווין, מסעות תענוגות אל ארץ הקודש, מסע תענוגות לארץ הקודש, ואתה רואה באמת, הוא מתאר את הפלחים. אבל זה היה בערך 870. נכון, זה היה לפני, אבל אנחנו מדברים, בסדר, על תקופות שהן משיקות, תקופות שהן פחות או יותר, אנחנו מדברים על המאה ה-19. ואתה באמת מתאר כמו התיאור של ארץ ענייה, פלחים בדרך כלל פשוטים. וזה, אני אומר, זה המפגש, שמפגש, אפשר להגיד, קטלני, בין איך שחיו פה הפלחים לבין באמת המתיישבים שהגיעו לפה שלנו בחלק השני של המאה ה-19. שם הוא מסתף את הפסוק של דברים, נכון? מה? שאני הגוי שבא מארץ רחוקה, וזה באמת... כן, כן, כן. אני רואה את קיימה. כן. זה שם הוא כותב. נכון, ואיך אומרים, ברוך השם הגענו לארץ הקודש, והדברים... מאז השתנו, אבל מדי פעם אתה ככה רואה שרידים לתקופה הזאת, כמו כאן. אני חייב לציין שהאזור הזה היה נחשב לאזורים של אדמות לא טובות, לאדמות פחות טובות, לא סתם היה יותר קל לאותם אנשים כמו שולחן פין, רוטשילד ואחרים, לקנות אדמות דווקא במרחבים האלה. מרחב של ביצות, מרחב של... כלומר, היו תקופות שלא נקזו את המים שירדו לכיוון מישור החוף בצורה מסודרת. אנחנו מכירים את הביצות שעשו שמות במתיישבים, וגם דיברנו על הירקונים שחיו פה במרחב. עם הקושי סביב באמת גם החקלאות שהייתה קשה מאוד, גם אנפוליס והמים שהפריעו והביאו מחלות, וגם סכסוכים עם מקומיים, עם פלחים מקומיים, דבר שהפיין גם את אנשי פתח תקווה. שוב, אני אומר, זה שריד
לאירועים האלה שדיברתי עליהם. מה? איפה הביאו את כל התבואה? כי גם יש לך פה תחנה, יש פה תחנות לאורך, וגם יש לך 7 תחנות, 10 תחנות, מאיפה התבואה הגיעה? אז אני שוב אומר, נתנאל שאל איפה הגיעה התבואה, מאיפה הביאו את החיטה. קודם כל יש לך מים, תנצל אותם. כלומר, יש לך אפשרות לעשות את זה, תנצל, כי היו פה הרבה שדות, היו פה הרבה פלחים. איפה, באזור דום השומרון? גם דום השומרון, אבל בעיקר באזור הזה. כלומר, אתה זורע חיטה. ועם הרוב פה הביצות זה לא נראה ש... יש ביצות, אבל גם יש מקומות חשופים. אתה זורע ואתה מתפלל, ולפעמים אנחנו מדברים באמת על משפחה שיש לה, לא יודע, 15 דונם, הם אוספים את השיבולים, מניפים את העומר, אוספים את הגרגירים, ובאים לפה, איך אומרים, עם שק, עם שני שקים. זה בעצם נותן שירות למרחב פה בסביבה. מה? לא, כאילו, אתם לא יודעים להגיד איפה היה שדות יותר. כאילו, אומר, בוא, זה נראה שעל הירקון, שוב, בספרה פשוטה להגיד שהם הגיעו מהדום השומרון, כן? בדום שומרון יכול להיות, אבל כל המרחב פה, מי שיש לו פה איזה חלקה של 10-15 דונם, הוא בגדול, כלומר. שוב, זה גם לא משהו שאתה צריך להתאמץ עליו יותר מדי. זה לא שאתה עכשיו שותל עצי פרי, שאתה צריך להתפרק ארבע שנים ואתה לא יודע, זה אתה זורע, מתפלל לקדוש ברוך הוא, מתפלל לאללה, וכן יהיה גשם, לא יהיה גשם, קוצר, כלומר, זה משהו שאפיין את הפלאפים. אגב, משהו מאוד מעניין בהקשר של חיטה, שסיפרתי לכם אחד הציורים, אשתי, הסבא וסבתא שלה הגיעו מתימן, וספרים דבר מאוד מעניין, כבר הנושא של החיטה שיש יוימון, תקופה בשנה שבה קוצרים, וזה נמצא באסם, ואם יש לך חיטה, אז יש לך מה לאכול, ואם אין לך חיטה, אז רוב הסיכוי שתהיה רעב, כלומר, אין פה יותר מדי אפשרויות, ואני זוכר, שסבתא שלי, סבתא שלי אשתי כבר נפטרה, ואני זוכר, שסיפרה לנו סיפור שהיה תקופה ש... איזה שנה אחת שנכנסו עכברים לאסם מה? כן, נכנסו עכברים או חולדות או משהו כזה, לא שמרו על זה כמו שצריך, ובאותה שנה לא היה מספיק אוכל. כלומר, הסיפור הזה של חיטה, גם ביהדות, חיטה היא בינה, חיטה היא משולה לסגולה, לכסף. חיטה זה משהו שהוא בעצם הפרנסה בעולם הקדום, הפרנסה השנתית שלך, זה החיטה. מה? נכון, בתקופה של שבועות, קוצרים, ומה שיש לך זה מה שיכלכל אותך במהלך השנה, וזה דבר שמאפיין באמת עולם שהוא עולם פרימיטיבי, עולם שהיה פה לפני עד 100 שנה בארץ ישראל. זהו, עד כאן, נעשה הסקה של כמה דקות, אפשר להוציא את הסנדוויצ'ים, את הצליחים מבטן, לשתות קצת, ותכף נזוז. הטורבינה. בבית המשבות. בחוץ. מושר בדנים. הירקון שעבר ועזר לתחינה להניע את הגלגלים, ואנחנו ממשיכים בתוואי. לא מכירים אותם, מכירים את זה, כלומר מי ששולט פה בארץ ישראל כבר 400 שנה יותר, זה הטורקים, זה מה שמכירים. הבריטים נמצאים במצרים, הם מכירים את בריטניה כמישהו כגוף קולוניאליסטי שנמצא בכל העולם, זה הם מכירים, אבל הם יודעים שפה עכשיו הטורקים, הם לא יודעים מי, אין להם זיכרונות של המנדט כמו שיש לנו, עוד לא היה מנדט. הם לא ממש מכירים, הם שמעו על זה. הם שמעו, נכון, בדיוק. ויש דבר מאוד מאוד מעניין, בתקופה האחרונה של הטורקים ושל התקופה הטורקית, מי שלא היה עותמני,
היה נתין בדרך כלל אירופאי, הרבה מאוד רוסים, אבל אנחנו אומרים כאן צרפתי, איטלקי, והיה את התנזימת, והיו קפיטולציות. קפיטולציה זו כל מיני זכויות שהטורקים חייבים לתת לנתינים הזרים פה בארץ ישראל. אם אתה שואל לרוסיה... רכישת קרקעות. מה? כולל רכישת קרקעות, כמובן, כמובן, זה חלק מהסיפור שדיברנו מקודם. תודה, אמי. זאת הרכישת קרקעות. הרכישת... לא על ידי היהודים, אלא הקונסולים כן. היו קונים עבור היהודים. נכון, נכון, בהחלט. ובבת אחת, בבת אחת, דיברתי על זה סיורים הקודמים, כל הכספים, אין יותר. כלומר, לא כספי חלוקה, המושבות שאת היבול שלהם מוכרים לאירופה אין יותר, ואין כסף. תחשוב, הקשר עם אירופה הוא כל כך חשוב, גם בהיבט הנתיני, של הזכויות שלי פה בארץ ישראל, הקפיטולציות שהן מתבטלות, וגם כסף שמוזרם מאירופה, דברים נרכבים, כלומר, עכשיו, למי להיות נאמן? שאלת השאלות. אנחנו לא יודעים מה יקרה. מישהו יודע מה יקרה אם הבריטים יכבשו פה את הטורקים? לא יודעים. אני לא יודע. הם לא יודעים מה התוכנית של הבריטים. לא יודעים גם שהבריטים אולי כסף. נכון. ודבר נוסף, הם הריבון. כלומר, הטורקים הם הריבון. אז לא, יש לי פה, בניתי פה דברים, עשיתי, אני צריך לשמר את הדבר הזה. הזכרתי בסיור הראשון, שהיו פה בארץ ישראל, כמה יהודים היו פה בארץ ישראל, כשאנחנו עוד לא התחילת המלחמה, 1914, 85,000. כמה היו פה בסוף המלחמה? בין 40 ל-50. זאת שאלת השאלות, ובאמת, היה, בהתחלה לפחות, איזושהי תפיסה כן, הטורקים ביטלו את הקפיטולציות, נתנו ליהודים שתי אפשרויות. או באמת להתאטמן, והיו באמת הרבה שהתאטמנו, או שאתה עוזב את ארץ ישראל. והטורקים מחליטים להגלות את ההנהגה הארץ ישראלית. ההנהגה הארץ ישראל מגלים אותה למצרים. אז סיפור מאוד מאוד מצחיק באזור תל אביב, שהיית יוצא מהבית, היו בודקים לך את הארנק, אתה מוציא תעודת זהות, בודקים את העותמני, אז אתה נשאר, אתה לא? מעלים אותך, לא משנה, אני יודע לאשתי, אין עוד אשתי, מעלים אותך לספינה ולמצרים, כאילו אין חוכמות. עכשיו, היו כאלה ששכחו את התעודה בבית, הוא יכול להיות עותמני, הוא שכח את התעודה בבית, יצא מהבית, המשפחה מחכה לו, והוא נעלם, כאילו העלו אותו לסירה ושלחו אותו, ככה זה היה. ובאמת, אני אומר, בהתחלה היה בלבול מאוד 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 גדול, כמו שאמרת, היו קבוצות שרצו אפילו להקים גדוד עברי תחת הצבא הטורקית, והיו, בעיקר גימנסיה הרצליה, קבוצות שנכנסו מתוך אפילו אידיאולוגיה לסיפור הזה של לחימה בצד הטורקי, דבר מאוד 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 ייחודי. הסיכוי לשרוד בצבא הטורקי שף כמעט לאפס, ולא בגלל הלחימה, אלא בגלל המחלות הנוראיות, דיזינטריות ומצב, כלומר כל מקום, כמו יש תיאור, כל מקום שהצבא הטורקי הגיע אליו, היה שם שחיתות, היה שם סיהוב. אתה קורא בספרים ובשומרות, אתה קורא כפרים שמספרים כמה הם לא סבלו, הכפרים הערבים, מה שפעם חשבנו שהם יהיו איכשהו, הם לא סבלו את הטורקים, כלומר הם מתארים גסות ניצול בעצם שכל משאב שיכול להיות מהאזרחים, בניגוד כמובן לבריטים. והייתה תקווה, בציבור הישראלי, שהייתה תקווה סמויה לפעמים, שהבריטים יכבשו פה את ארץ ישראל ויגלו אותם סוף סוף מהסיוב הטורקי. אני קראתי תיאור על חייל שבתפקידו היה, בגלל שהיה רופא או משהו כזה, אז אמרו לו, טוב, אתה תהיה אחראי על המחלות של הגמלים. לא יודע מה הקשר בין זה לזה, אבל שמו אותו להזריק לגמלים, זריקות לגמלים חולים, והוא קלט שכל מי שעובד עם הגמלים, זה כל מי שעושה רפואה, כמה ימים הוא מת. כאילו, אין פה, מפה אין... זה one ticket, והוא מחליט להרוק.
והוא מצטרף לאחד הגדודים, הוא מצטרף לגדוד 38, איך שהוא עובר את הקווים ומגיע. כלומר, גם הבלגן שם כל כך חוגג, ש... יש תיאורים המצחיקים של משה שרת שקראתי לו מזמן, אבל הבלגן שם כל כך חוגג, שמאוד מאוד קל להרוק, כי אתה יודע שיש בלגן ואין רישום, כל בלגן, אז גם מאוד קל לחצות את הקווים. מתאר משה שרתוק את החיילים הטורקים כבאמת על גבול בעלי החיים בהתנהגות שלהם, כלומר נותנים להם לישון, כמו מורחים לישון, אז הם לא מתקלחים, ומתאר איך אפילו את הכפתור בה, יש להם איזה מין חולצה כזאת, כפתור שסוגר אותך, אפילו כפתורים לא פותחים כשהולכים לישון, נשכבים עם כל ה... איך אומרים? כל הטינופה שלהם, כל הזה. והוא מתאר, סתם דוגמא, הוא מתאר שרוב הצבא, רוב החיילים לא יודעים כמו כתוב. שחיתות נוראית של הקצינים, התהוללות, דברים באמת מאוד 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 קשים. כלומר, להיות חייל בצבא הטורקי, יהודי, היה דבר מאוד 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 קשה. אז הוא שרד? מה? איך הוא שרד? שאלה. הצליח לשרוד, בניגוד להרבה זה, הייתה פריבילגיה לקצינים. עשה קורס קצינים או שהוא נסע קצין? עשה קורס קצינים ורק קצין. הוא מתאר פגישה מאוד מאוד מעניינת שלו עם דוב הוז, היו גיסים, הוא ודוב הוז היו גיסים, שתיהם היו נשואים, אני חושב, לאותם אחיות. אחיות, כן. או שהוא היה נשוי לאחות של דוב הוז. נראה לי שהוא היה נשוי, אני לא יודע. נראה לי ששתיהם היו נשואים לשתי אחיות. אז הוא מתאר איזושהי פגישה ביניהם, בין שני הקצינים הטורקים, דוב הוז ו... דוב הוז גם היה קצין טורקי. גם היה קצין טורקי. והוא מתאר שהוא הביא לו מכתב, הוא כל כך כמו... מתאר כמו הייתה התרגשות, כי הוא קיבל מכתב לחזית, אחרי המון המון חודשים שבאמת לא הגיע אליו שום אות ושום קשר. ויש לו המון המון תיאורים של כעס על ה... לצבא הטורקי, על ההתנהגות שלהם והכל. יש עוד דבר מאוד מאוד מעניין בפער בין הצבא הטורקי ובסיור שם ובהתנהלות שם לבין הצבא הבריטי. מה שאנחנו מכירים היום בצבא, בצבא הגנה ישראל, המון המון לקוח ממה שלמדנו אצל הבריטי. מבחינת יחידות ומבנה צבאי ותפיסות, זה מאוד מאוד מעניין. את הברדק למדנו מהטורקים. מה? את הברדק למדנו מהטורקים. את הברדק למדנו מהטורקים, זה נכון? אגב, אתה אומר ברדק, היה אצלם איזשהו מושג שמשה שרת כאילו נשאר, זה נשאר טבוע אצלי המון, המון שני, זה מילה בשם קרוון. מה זה קרוון? כלומר, הוא אומר, יכולים לשאול שחובים כמו מתים החיילים, שאומרים קרוון, כולם קופצים, זה מין קדרה כזאת מאוד מאוד גדולה. קרוון, כמו המילה קרוון? כן, כמו קרוון, קדרה מאוד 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 גדולה שהיו מבשלים בה, זה יכול להיות שועית עם גריסים וכל, לכל 10 חיילים היה קדרה כזאת. ולמה הם קופצים ומזנקים כמי שאחז אותו נחש? כי הם היו קופצים על הסיר, אוכלים מהר מהר, יכולים לתפוס כפי יכולתך, ואז היה נגמר. ומי שלא קם בזמן, אז היה נשאר די ארוחה באותו יום. לכן הקריאה קרוון הייתה מבחינת משה שרת קריאה אפילו טראומטית. כלומר, צועקים קרוון, אם צעקו קרוון, זה אומר שאתה חייב כמה שיותר מהר לקפוץ, להתיישב עם 10 חיילים מול הסיר שלך ולאכול כמה שיותר מהר כדי ש... איך אומרים? תוזן באותו יום. אבל בדמשק, דמשק החרבות הגיעו מאוד מאוחר. לא, בסוף הגיע לדמשק, בשלב האחרון. אבל הוא היה גם... היה גם בארץ, כן. היה גם בארץ, הוא בשלב האחרון הגיע לדמשק. אבל באמת אפשר להרחיב פה מאוד מאוד מעניין הפער בין הצבאות, דבר אחרון שקורא שנייה. כתבת אותו באגף על עצמו? משה שרת? כתב על עצמו? יש... מה שאני קראתי זה כל מיני זיכרונות, אני חושב שיש אני לא בטוח. תגיד את הזיכרונות שהוא כתב על עצמו. זיכרונות שהוא כתב. יומן שלו. כן. מי? משה שרת. משה שרת, שרתו. איזה קצין הוא היה? איזה דרגה? אני לא יודע איזה דרגה. היה קצין, לא איזה... זוטר סביר. זוטר כנראה. דבר אחרון, שבגלל זה דיברתי על מבנה של צבא בריטי, בצבא בריטי יהודי, יוכל לחיות אפילו חיים של בן אדם דתי. כלומר, כמו שהיום יש רב צבאי,
זה דבר שהוא מאפיין את צבא הגנה ישראל כמובן. גם בצבא הבריטי היה איזשהו איש דת וכיבדו, כמובן בשטח, יש אפילו תיאור מיום כיפור במשורת, אבל כלומר שאתה במבצע או במלחמה, כמובן שאתה בשבת צריך להילחם, אבל באימונים אתה יכול לקחת יום חופש בשבת. כיבדו את החייל הדתי, גם היהודי, עם אוכל כשר ודברים כאלה בצבא הבריטי, בניגוד כמובן לצבא הטורקי, ששם היה מאוד מאוד קשה לשמור על אורח חיים יהודי לצבא הטורקי. זה ככה קוריוז קצת על הצבא. טוב, יש לי עוד דברים, אבל... בסוף, אני מתאפק, עד עכשיו. לא, לא, אני אומר שם, הייתי גבי עצמם. לא, אני מתאפק, עד עכשיו. יש לי עמית... מה, טורקי? זה השואה הארמנית, אז אנחנו דילגנו על הנושא הזה. נכון, לגמרי. כן לך להזכיר את זה פה, כי... מה? כשניסיתי להגיד לך בהתחלה, מה אתה הולך להסביר פה על התחושות של הציבור פה, זה... הם הכירו את ה... בהחלט. את ה... לא רק את האכזריות, אבל את הסגנון של האוטומנים, שהם לא צפויים, והם הולכים לנקום פה בצורה ברברית, ולכן לבוא ולהיות נגד השלטון הריבון הקיים, זה מאוד בעייתי. כאשר, ופה אני נכנס לקטע ש... בלקין, שכבר היה קצין, היה קצין... בצבא הטורקי, אבל כבר היה בצד למעלה, ליד איסטנבול, למעלה. ושרה אהרונסון, שהייתה נשואה לשהוא עשיר שם באיסטנבול, ושתיהם נוסעים ברכבות לכיוון לבקר בארץ. כל אחד בהזדמנות, לא ביחד. זאת אומרת, זה במקרה הייתה הצטלבות פה. ודרך הרכבות, עד שמגיעים לחלב ברוסיה, בסוריה, הם רואים את הטבח ואת ההתעללות. שואה ארמן. של השואה ארמנית, מה שאנחנו רואים. כמה הם הרגו? מה? כמה הם נהרגו שם? מיליון ומשהו נהרגו שם. מספר גדול. וזה למשפחת אהרונסון, לאהרון אהרונסון, שקיבל את הדיווחים פה, ביחד עם אבשלום פיינברג, נותן להם את הרעיון, כן נקים פה את המחתרת נילי, ולרגל על הצבא האוטומני עם המפקדות הגרמניות ולהעביר את כל המידעים למודיעין שנמצא המודיעין הבריטי שנמצא במצרים, והיישוב לא מקבל את זה. זאת אומרת, היישוב לא מפרגן, אפשר להגיד גם מסגיר אותם ונעצור פה, זהו, אני לא... מסגיר אותם? מסגיר, הוא לא... כן, כן. הוא מסגיר אותם. מה? לא, הוא מסגיר אותם בלי... תפתח בגוגל, יושף לישנסקי, אתה מבין? אגב, החשש הגדול שעשו לנו את מה שעשו לארמנים, כן. החשש מוצדק, והם יכלו לעשות לנו את זה. כן. הסיבה זה באמת הפעלת לחץ מאוד מאוד גדול של יהודים, בעלי השפעה, רוסים, ובעיקר רוסים, על טורקיה, שזה לא יקרה. אבל היה חשש מאוד מאוד גדול. רוסים אבל נתנו נגד הטורקים. נכון, נכון, אבל יהודים, נכון, אבל היה... אבל כל... גם יכול להיות שמורגנטאו האבא... האמת היא, סליחה, אתה צודק, אני חוזר בי, שנייה, אני חוזר בי, גרמני, בסדר? לא, לא, מארצות הברית, מורגנטאו היה... לא, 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 אבל... שגריר בזה, בטורקיה, אני חושב. נכון, היה יהודים, היה יהודים בעלי השפעה, אבל בצבא גרמני, גם בצבא גרמני, ש... מה? יהודים גרמנים שהשפיעו על הטורקים, שלא יעשו לנו את מה שעשו בצבא הזה. אגב, מה שהם עשו... איזה שנה אנחנו מדברים? מלחמת העולם הראשונה. וזה התחיל קצת לפני. כן, הסיפור היה צעדות נוראיות לאורך החוף, עם התקפות מתוזמנות על השיירות הארמניות. כלומר, התקפות מתוזמנות... מצפון הגלו למדבריות. כן, כן, כן. ואז התקפות מתוזמנות של כאילו כל מיני, אני יודע מה, פושעים שמסתובבים במרחב. אפלה ופלא, כל הקצינים הטורקים נעלמים כשיש את ההתקפות האלה, פשוט תוקפים את ה... שיירות האלה של הארמנים. טוב, אנחנו... דיברת, אז אם אתה מדבר על ההילולות של הקצינים שהוא דיבר, הקצינים היו לוקחים את הנערות הארמניות והיה להם
קרבן של... של... תודה. קשר פרחייה. מה לרקון? הארגון לורים יספר על הגשר על המבנים הסמוכים פה מפה באותה תקופה Come on.